ראש חטיבת תכנון ומנהל כוח האדם, תת-אלוף שי חיים טייב, מפקד מיטב, אלוף משנה אלון מצליח, ראש מנהל אוכלוסיות, אלוף משנה ספי אברהים, ראשי ענפים, מפקדים, קצינים ונגדים, בני משפחות ואורחים יקרים, מכובדיי כולם. אבקש להתחיל עם קטע שכתב הרמטכ"ל וראש הממשלה לשעבר, יצחק רבין. לאחת הבעיות הכואבות שלנו יש שם פרטי ושם משפחה. זהו צירוף המילים יהיה בסדר. צירוף המילים הזה, שרבים מאיתנו שומעים בחיי היום-יום של מדינת ישראל, הוא בלתי נסבל. מאחורי שתי המילים האלה חבוי בדרך כלל כל מה שלא בסדר. יהירות ותחושת ביטחון עצמי מופרז, כוח ושררה שאין להם מקום. היה בסדר מלווה אותנו כבר זמן רב, שנים, והוא סמימן לאווירה הגובלת בחוסר אחריות ברבים מתחומי חיינו. היה בסדר, אותה תפיחת כתף חברמנית, אותה קריצת עין, אותו סמוך עליי, הוא סממן לחוסר סדר ומשמעת, למקצועיות שאיננה, לבטלנות שישנה. צירוף המילים הזה, יהיה בסדר, פגש בי בהרבה מקומות. אני מאמין שהאמירה שיהיה בסדר, היא אמירה שמתנערת מאחריות, שנאמרת כאשר משהו דווקא לא בסדר, והיא מעין תקווה שהדברים יסתדרו מעצמם. אך כדי שבאמת יהיה בסדר, עלינו לקחת אחריות ולעשות כמיטב יכולתנו. אנחנו, כולנו, נמצאים כיום בתקופה מאתגרת עם לא מעט קונפליקטים. אך אל לנו לגלות אדישות למצב, להגיד שיהיה בסדר ולעמוד מנגד. בתור חיילים ומפקדים בצבא ההגנה לישראל, יש לנו את ההזדמנות להיות חלק ממסגרת נטולת אינטרסים, מסגרת שקיימת לה מטרה אחת בלבד, הגנה על מדינת ישראל. אני שמח שנפלה בחלקי הזכות לשרת במקום שמשפיע בצורה רחבה על בניין הכוח בצה"ל, ומהווה חלק בלתי נפרד מיצירת כור ההיתוך, הלוא עם בונה צבא בונה עם. אני סבור ובטוח שעבודתנו ותרומתנו בחטיבה בתקופה הנוכחית, המביאה את האתגרים שלא חווינו קודם, הינה משמעותית בצורה יוצאת דופן, ואף בצורה שמשפיעה על בניית הצבא באופן ישיר, וכך על בניית החברה הישראלית בצורה עקיפה. טרם גיוסי לצה"ל היו לי לא מעט חששות. ברור היה לי שאפגוש אנשים השונים ממני והאחד מהשני, וקיוויתי שאצליח להשתלב. כאשר התגייסתי, לא לקח יותר מכמה ימים, לפני שהבנתי כמה מיוחד הצבא שאליו התגייסתי ואיזו הזדמנות מדהימה נפלה בחלקי. הכרתי אנשים מיוחדים ושונים, ונוכחתי לגלות כי כולנו פועלים למען מטרה אחת משותפת. מאותו הרגע ולכל אורך שירותי, פגשתי עוד המון אנשים מדהימים, שומעים לי יותר ופחות, אבל השוני לא היווה שום מכשול, להפך. ראיתי כמה כוח יש בפתרון בעיה בשילוב של מוחות שונים שמציעים כל אחד פתרון שונה והסתכלות שונה על כל תרחיש. כיום, בתפקידי בתור עין רמת איתור עתודה, אני זוכה לשרת במקום שדוגל בשיפור מתמיד, עידוד ליצירתיות, אכפתיות וראיית הפרט, הפקת לקחים וחתירה למצוינות. הכל בשביל לעשות היום קצת יותר טוב מאשר עשינו אתמול. ברצוני להודות למשפחה שלי, על התמיכה לכל אורך הדרך, העזרה, ההקשבה, העצות הטובות שחיזקו אותי ועזרו לי בעת הצורך. אני רוצה להודות לחבריי לענף, שהפכו לנקודות אור ביום שלי, להרבה מעבר לקולגות, לחברים ולאנשי שיחה עבורי. לחיילים שלי, שבלעדיהם לא הייתי עומד כאן ושעוזרים לי ללמוד עוד הרבה שיעורים חשובים כל יום. ולבסוף להודות למפקדים שלי, שתמכו בי בעת הצורך, שהיו עבורי אוזן קשבת ופעלו ברגישות, סבלנות, אנושיות וערכיות, ועל שיוו עבורי דוגמה אישית שיכולתי לקחת ממנה הרבה השראה. במהלך שירותי הצבאי התפתחתי והשתניתי, התמודדתי עם מגוון אתגרים ולמדתי המון. לא תמיד זה היה פשוט, בתקופות זה היה מאתגר במיוחד. ולכן, כאשר אני עומד כאן כמצטיין, אני מתמלא גאווה ומאושר על הדרך שהביאה אותי להיות במקום בו אני נמצא היום. אני רוצה לברך את כל המצטיינים שעומדים כאן איתי היום, על העשייה המשמעותית, מדי יום עבור מטרה נעלה, על הגדלת הראש וחוסר ההתפשרות בכל פועלכם, על היצירתיות והתרומה הייחודית שאתם מביאים איתכם לתפקידכם, ועל העבודה מסביב לשעון, על תשומת הלב בפרטים הקטנים, המאמץ המתמשך, השאיפה למצוינות לכל אורך הדרך, ועל זה שהייתם פועלים באותה הדרך גם בלי לקבל הצטיינות כאן הערב. לסיום, אני אחזור להתחלה ואומר שכולנו כאן כדי לדאוג שיהיה בסדר, אפילו בסדר גמור. תודה רבה והמשך ערב טוב.